הפלסטינית קייטנות הקיץ לילדים שמארגנת הרשות. עסקו השנה בנושא חינוכי במיוחד, גופות המחבלים המוחזקות בידי ישראל והיחס אליהן כדבר נאצל. התכנים כמובן רבועים, תכני הסתה נגד יהודים. מצטרף אלינו אחיקם הימל פרב, שביעי, שלום לך, אתה מביא את הסיפור הזה. שלום ליטל, אז כן, רק תיקון קטן, עיתון בשבע ולא שביעי, וזה בשבע. כתבה שמתפרסמת על בסיס מחקר של מכון המחקר מבט לתקשורת פלסטינית, PMW. אז מה באמת גיליתם שם? אז ככה, בואי נתחיל מההתחלה. הקייטנות האלה זה קייטנות של גוף שנקרא המועצה העליונה לצעירים ולספורט. זה גוף של אש"ף שממומן כמעט כולו על ידי הרשות הפלסטינית. בראשו עומד בכיר הרשות ג'יבריל רג'וב, והם כל שנה עושים קייטנות. וכל שנה יש נושא לאותן קייטנות. השנה בחרו נושא שהכותרת שלו היא ירחים ולא מספרים. מה הכוונה ירחים ולא מספרים? ירחים זה אותם שהידים, מחבלים, שמשווים אותם לירח, שבטרמינולוגיה הערבית זה סמל למשהו נקי, טהור, נשגב, ולא מספרים. מה הכוונה מספרים? פה משווים אותם פה ההתייחסות היא לגופות של המחבלים שנמצאות במקררים בישראל, כאשר לכל גופה מוצמד מספר סידורי. ובעצם הם באים להגיד, השהידים שלנו הם גיבורים, יש להם משמעות, וואו. והם לא איזה מספר שאתם הדבקתם להם, ועל זה הם מחנכים את הילדים בקייטנות. וואו, וכך נראית קייטנת הקיץ. כן, כך נראית קייטנת הקיץ, בעצם בכל פינה שלה, בכל פעילות, דוחפים את הנושא הזה וחוזרים על הסיסמה ירחים ולא מספרים. אני יכול להגיד לך, הנה, מה שאנחנו רואים עכשיו על המסך זה ציורים שילדים ציירו, שעליהם מופיע כיתוב של השם של המחבל איברהים נבולסי, שאנחנו מכירים מגובה הראיות, והנה גם שם, גם עודאי תמימי, רוצח החיילת נועה לזר. עכשיו זה במזרח ירושלים, כן, הילדים האלה וואו. עוד 5-6 שנים יכולים לעבוד ברמי לוי בתלפיות. זה לא בעזה וזה לא בשכם. וואו, וצריך לומר, זה לא פעם ראשונה שהילדים נתקלים בהסתה בקייטנות, כי הרי אנחנו יודעים שגם בתוך הרשות הפלסטינית יש כיכרות על שמות של שהידים, ובתי ספר על שמות של שהידים. נכון מאוד. וזה מה שנקרא טבוע עמוק בתרבות הפלסטינית. נכון מאוד. המחבלים שעושים את הדברים האלה, הם לא מגיעים, הם לא פועלים בחלל ריק. זאת אומרת, הבן אדם שרוצח ילדה בת 3.5, כמו דוגמה, מחבלת, סליחה, מחבלת שאת התמונה שלה גם רואים פה ילדות מריבות, דלאל מוגרבי, הנה זאת. כן. שביצעה את הפיגוע בכביש החוף, היא הפכה להיות ככה כוכבת של המחבלים. היא סמל לאומי פלסטיני לחלוטין, וזה מגיע מתוך אידיאולוגיה. זאת אומרת, דלאל מוגרבי היא רצחה בפיגוע שלה, נרצחו 35 ישראלים, מתוכן 9 ילדים. אז היא הופכת לגיבורה לאומית ולירח, וזה משהו שהוא מעוגן בתפיסה לאומית, בתפיסה אידיאולוגית. ואגב, זה שנותנים לילדות דווקא להצטלם איתה, זה בגלל שהיא גם סמל לגבורה נשית, לאיזה פמיניזם פלסטיני. וחבל שהתמונות האלה לא מופצות לעולם כולו, שיבינו איך מחנכים כאן ילדים לשנאה ולרצח. האמת... תגיד, בדקת אחי כמה... מי מממן את הקייטנות האלה? כי יש הרבה תכנים לימודיים במערכת החינוך במזרח ירושלים שאנחנו משלמים, שמדינת ישראל משלמת עליהם. אז הקייטנות האלה ספציפית זה קייטנות של המועצה העליונה לצעירים ולספורט, שזה גוף שממומן על ידי הרשות הפלסטינית. כן, יש תכנים מאוד בעייתיים גם בבתי ספר במהלך השנה, זה קייטנות קיץ. כן. במהלך השנה יש תכנים בעייתיים בבתי הספר במזרח ירושלים, שממומנים על ידי משרד החינוך הישראלי. אם אני לא טועה, ב-60% או משהו כזה, אחוז מסוים מהתקציב שלהם מגיע ממשרד החינוך הישראלי. וזו תופעה שאנחנו שמים עליה זרקור כבר שנים, על ההסתה בספרי החינוך במזרח ירושלים, בבתי הספר, עם כסף שמגיע ממשרד החינוך הישראלי, ודבר לא השתנה. לא, הוא לא השתנה. אני לא, כאילו, זה לא, זה דברים ש... יש על זה גם עוד פעם, עכשיו בתוך הרשות הפלסטינית, מאבקים, כל פעם שמנסים להכניס את תוכנית הלימוד הישראלית, אז יש... יש, הפלסטינים משמיעים קול זעקה, אבל פה מה שאנחנו רואים זה עוד פעם, זה דברים שישראל היא, לפחות היא לא מממנת, כן? כן, כשאנחנו היינו קטנים, חינכו אותנו שכשנגדל לא נצטרך ללכת לצבא כי יש שלום.
והנה תראה איך מתחנכים דורות של ילדים בצד השני. פעילויות של בריכה וטרופית ולחמנייה בקייטנות. כואב הלב. ולא של אברהים נבולסי. אחיקם הימלפרב, בשבע, תודה רבה לך. תודה רבה לך, ליטל. תודה, ושבעת גם את הסיפור החשוב הזה.